היי, אני אביעד שניידרמן, המייסד והמנכ"ל של אורה סמארטר. אני הולך לספר קצת על התהליך של הקמת המיזם שלי האישי, איך אני עשיתי את הדרך ואת התהליך בצורה יעילה, מהירה ואפקטיבית, ובאמת ממטרה לעזור לכם להצליח בעצמכם במיזמים שלכם. טוב, שלום לכולם, נעים מאוד, אביעד שניידרמן, אני המנכ"ל והבעלים, מיזם של אורה סמארטר. מערכת בעצם לניהול איכות אוויר שפיתחנו אותה. אני השתחררתי מהצבא לפני שנתיים, עשיתי כאן שני תארים. למעשה התואר השני שלי היה בקריה כהכנה לאזרחות, ככה אני ראיתי את זה. אמרתי לעצמי, אם אני אחליט להמשיך להיות מגד, אז אני אמשיך להיות מגד, ואם לא, אני מכין את המסלול שלי האזרחי, והחלטתי שאני הולך לעשות את זה פה בקריה. אני מאוד מתחבר לכל מה שאמרת, לכל החבר'ה המדהימים כאן, לימדו אותי המון, הכינו אותי, כל פעם חזרתי הביתה, סיפרתי בבית כמה הדברים נראים כך או אחרת ואיך אפשר לעשות דברים, ויש לזה חיבור לפרקטיקה ולמציאות, אז חייב להגיד המון תודה. אני מגיע מרקע צבאי, אבל בא ממשפחה שאבא הוא איש מזוג אוויר, עצמאי, ביחד עם אמא, חברה משפחתית, וגם אנחנו בחרנו לעשות את זה, אני ביחד עם אחי הגדול, שהוא בעצם ה-CTO, מנהל הטכנולוגיות בחברה, מגיע עם הרבה מאוד רקע בטכנולוגיה, אלקטרוניקה ופיתוח, וביחד אמרנו נקים עסק משפחתי נוסף, נעשה עוד אור נוסף של עסק משפחתי, וביחד עם התהליך הזה בעצם יצאנו ביחד, אני עזבתי את הצבא, השתחררתי, אחי יצא מעבדות לחירות, ויצאנו להרפתקה בצורה מאוד מאוד מעניינת. במילה רגע על השוק ומה הדבר הזה, בארץ פחות מכירים תיאור וחיתוי אוויר ומה זה אומר, אבל למעשה לקחנו שוק שהיום מחולק להרבה מאוד מוצרים, אם זה מתאר אוויר ביתי, ואם זה דטקטור שמגלה שריפה ו-CO, ואם זה גלאי שמזהה בעצם איכות אוויר תוך מבנית ואיכות אוויר חוץ מבנית, שילבנו את הכל יחד, כי אמרנו שלא יכול להיות שהאוויר הוא כלי תחבורה בעצם לכל כך הרבה דברים ומפרידים אותם ולא מתאימים את זה גם באופן אישי ללקוח, כי לכל אחד יש צרכים שונים, התנהגות שונה, ובאמת צריך לקחת את הכל, לחבר את זה, לתת את התמונה המלאה לפני שנותנים פתרון, ורק כך לצאת לפתרון. במהלך הדרך גילינו עוד הרבה הרבה דברים שאנחנו יודעים ליצור פרדיקציה והרבה מאוד פיצ'רים שלא חשבנו עליהם, אבל אני אתן לכם בדיוק שתי דקות לראות את הסרטון ותבינו מה המוצר הזה יודע לעשות. שנייה אחת, נקווה שזה יעלה. Smells and harmful gases. And finally, the sterilizer
purifying process by restoring necessary ion levels to closed environments. Your air is now cleaner and better than any other purifier can. Thanks to the analyzer, Aura Air's app will tell you how to clean. You can also get tips and insights on how to improve your indoor air quality and see a graph of your home's air quality over time. Besides analyzing and purifying, Aura Air sensors provide built-in functionality for carbon monoxide and smoke detection. The U.S. requires every home to have these sensors, and everywhere else, it's pretty useful to have them as well. Now let's talk about what's going on outside. Aura Air teamed up with Rezo Air to give you location-based, real-time air quality data. And you know they're good because they provide Google their air quality information. This can help you decide whether it's a good day for a jog or a better day to stay in, and finally do that binge-watching you've been postponing all week. So if you want indoor air analysis, best-in-class purification, carbon monoxide and smoke detection, and outside air analysis, all in one, get Aura Air. Now let's take care of that dependable friend problem. Here's David. Trust us, he's great. טוב, אז כמו שהבנתם, המוצר למעשה הוא... שנייה. אז כמו שהבנתם, אנחנו פונים לקהל האמריקאי שמבין ויודע מה היכולות ומה מסתתר לנו בתוך הבית. ובאמת, אחד השקפים, וזה שקף של גיל, אני מודה, גנבתי לך אותו, ואני כל הזמן מראה אותו להרבה מאוד אנשים, וגם אנשים שמתייעצים איתי ככה, איך אני חושב שהתהליך נכון לעשות. אז תמיד אני מראה את השקף הזה, ואני אומר, זה מה שבאמת חשבתי שיהיה, וזה בערך מה שקורה. ואמרנו לעצמנו, טוב, איך אנחנו יכולים להגיע, באמת, איך אנחנו יכולים ליצור שתהיה באמת עקומה ליניארית, נעבור את זה בדרך מאוד מאוד ישרה, כמו שצריך, ולא באמת נבזבז את הזמן שלנו. אז ביחד יצאנו לדרך שבאמת הייתה מושתתת על אסטרטגיית הלין. כמו שסיפרתי, אחי הגיע מעולם של ייצור ופיתוח מוצרים, וכל דבר שעשינו אותו, גם ברמה של הייצור וגם של הפיתוח וגם בבניית התוכנית האסטרטגית, עשינו אותה תמיד תמיד לאור תורת הלין. כל דבר שבנינו, עשינו אותו במעגלים קצרים, בנינו, בדקנו, הבנו מה קרה, הבנו איך זה, איפה טעינו ומה לא הצלחנו, ומפה התגלגלנו הלאה. ומה שאני למעשה הולך להראות לכם זה קצת על הדרך שלנו, איך שעשינו אותה פחות או יותר עד היום, ואני אתמקד פה קצת על יותר נקודות, איך הלכנו ואיזה שלבים ביצענו, ואני לא אגע בכל דבר ודבר, אבל אני ככה אחדד כמה נקודות שאני חושב שבתהליך שלנו עזרו לנו מאוד ותרמו לנו המון. אז בשלב הראשון, באמת ההיסטוריה המשפחתית עזרה מאוד, זה שאבא הוא איש מזוג אוויר, ידע לחבר אותנו וידענו גם אנחנו בעצמנו להבין את הרבה מאוד עקרונות וכללים שצריכים לדעת בספיקות אוויר, בפילטר, ובאמת התחברנו ללא מעט אנשים שלקחו אותנו ממש בחינם, הכי לין שיש, לא שילמנו שקל, כלום, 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 אנשים שפשוט רצו לעזור לנו ותמכו בנו בצורה מוחלטת, מחקר, עבדנו קשה מאוד להבין טוב טוב מה יש בכל שוק, דיברנו עם אנשים, ממש התקשרנו אליהם, שלחנו להם מיילים, עשינו לנדינג פייג'ים, כל דבר שרק יכלנו לגעת בקהל ולהבין איפה הבעיות שלו ואיך הוא ומה הוא בונה ומה הוא רוצה, וחקרנו טוב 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 את כל מה שקיים נכון לעכשיו. הצוות הקטן שלנו, אני עוד אדבר על זה בהמשך, אבל זה הצוות שבאמת כל אחד מביא איתו ערך מוסף, הוא רתום למשימה, הוא איתך בכל הכוח, הוא מוכן להתאבד ולעשות כל מה שרק צריך, בכל שלב, בכל דרך, ובסוף שותפים, בין אם זה ברמה אקדמית, מחקרית, בין אם זה שותפים עסקיים לדרך, אלה אנשים שידענו שבתחילת הדרך אנחנו באנו עם רעיון ואמרנו להם, תשמעו חבר'ה, אנחנו רוצים לעשות את זה, הם הסתכלו עלינו, אמרו, טוב, עוד סטארט-אפיסטים, כנראה לא יצליחו, אבל אמרנו לעצמנו טוב טוב בלב שברגע שאנחנו מצליחים ואנחנו יודעים שנצליח, הם כבר יירתמו למשימה, אז גם היו פה חבר'ה שהשקיעו בנו גם במהלך הדרך, ובלי לשים לב התחברו לכל התהליך הזה. בשלב הראשון ככה חינם, בלי כסף, בלי כלום, יצאנו עם זה לדרך. אחר מכן, אחרי שחקרנו טוב טוב,
הבנו, טוב, בוא נבנה תוכנית, בוא נגיד מה אנחנו רוצים לעשות, איך אנחנו יוצאים, איך אנחנו עושים את כל הפיתוח העסקי שלנו, לאן אנחנו הולכים, איך אנחנו הולכים לצאת לשוק. ונכון, כל מה שכתבנו וכל מה שרשמנו, אני יכול להגיד לכם, אם אני לוקח את המסמך הראשון ועד היום, אין לי מושג כמה פעמים הוא התעדכן והשתנה והסתובב, אין ספור פעמים, אבל מה שהיה בטוח, שכמו שהראיתי את השקף של אלין, שמנו, מדדנו, ראינו, קיבלנו פידבק, הבנו מה צריך לתקן, תיקנו, וכל זה קרה מאוד מאוד מהר, כל הזמן, לאורך כל הדרך. הדוגמה הכי טובה, היינו בטוחים שה-go-to-market strategy שלנו, אנחנו נלך אופליין, דרך מפיצים ורשתות גדולות, ונתחבר לוולמארט והום דיפו. היום זה הדבר האחרון שנעשה, האחרון שניגע בו. ממש התהפכנו ב-180 מעלות בעניין הזה, כי הבנו שאנחנו מוצר חדש, אף אחד לא יבוא לוולמארט ויחפש את אור הסמארטר וימשלוף אותו מהמדף. יותר מזה, להסביר את מוצר ה-IoT הזה, שיש לו כל כך הרבה פיצ'רים וכל כך הרבה דברים, אתה לא יכול להבין את זה על המדף. אבל לעומת זאת, הלכנו לחנויות קונספט, שנמצאות בזורות במרכזי הערים, שאתה בסך הכל מניח את המוצר, אנשים באים, יש לידו טאבלט, הוא מסביר את המוצר, הטאבלט מראה לך סרטון, הכל מסביר את המוצר, ובסוף הטרנזקציה עם הלקוח קורית בכלל באונליין, ששם יש לך את המרג'ן הכי גדול, אתה מרוויח הכי הרבה, והכי קל לך. כל המידע שלו, הכל מגיע לך, וכל מי שמגיע לוולמארט ולרשתות כאלה, לא נעלה את המידע, לא יודע מי זה הלקוח. ולמעשה שינינו את כל התהליך הזה באמת כל כך הרבה פעמים, ברמת המוצר, עוד לפני שגייסנו כסף ונדבר על זה, גם את התאמת המוצר לקחנו הרבה מאוד ממה ששמענו מהלקוחות. למשל, למה המוצר שלנו המתאר אוויר היחיד שתלוי, ולא מונח על הרצפה, כולם מונחים על הרצפה. כי למדנו מהלקוחות, וגם למדנו ברמה באמת הטכנית, שהמוצר שמונח על הרצפה, קודם כל הלקוח זה מעצבן, זה מפריע לו, זה תופס לו נדלן שהוא לא אוהב את זה, ויותר מזה, כשהוא מונח על הרצפה, הוא לא באמת עושה את העבודה שלו, הוא שואב את כל אותם חלקיקים גדולים, הוא למעשה שואב אבק גדול. וכשהוא מותקן למעלה, הוא בעצם לוקח את אותם חלקיקים קטנים, את אותם גזים הוא יודע גם לזהם בצורה מאוד מאוד טובה, כי הם עולים למעלה. ופה למעשה הבנו שכשאנחנו בונים את התאמה של המוצר לשוק, התאמנו אותו בדיוק לאנשים, איך שהם בדיוק רוצים אותו. כי בסוף מי שקובע ומי שמצביע זה הם, אנחנו יכולים לעשות מה שאנחנו רוצים, אבל הם צריכים לקנות. ברמת ה-POC שבדקנו, לקחנו, בנינו, אני חושב על איזה 3 בלילה, ישבנו כל לילה בבית מלאכה אצל אבא שלי, בנינו איזה מוצר מפלצתי, פרוטוטייפ שבנו איתו למשקיעים, היום במשרד שלנו זה מונח, יש כזו את השתלשלות האירועים אני קורא לזה, רואים מוצר עגול, זה דבר, מפלצת, מונח, עם מנוע, הכל מכוות, אם המשקיע היה פותח אותו, מסתכל בפנים, אני לא בטוח שהוא היה שם את הכסף שהוא השקיע בנו, אבל באמת היה לנו משהו, ואיתו התחלנו, עשינו עוד פעם, מעגל ועוד מעגל ועוד מעגל, ולאט לאט לאט, או אפילו אני אגיד מהר מהר, התחלנו ועשינו בעצם מוצר שיותר ויותר נראה יפה כמו שראיתם אותו, ואיכשהו מעוצב היום. אפרופו זכינו בפרס שנקרא Red Dot, איזה פרס עיצוב, של עיצוב תעשייתי, גרמנים שמאוד מאוד קפדניים ובודקים כל פרט ופרט, וזכינו מקום ראשון במוצר עיצוב. בשלב לאחר מכן, כשהרגשנו בטוחים, הייתה לנו תוכנית, ידענו מה אנחנו רוצים, היה לנו איזשהו מוצר, הסברנו את מה שיש לנו ביד, ניגשנו והלכנו לגייס כסף. כשניגשים לגייס כסף, בישראל, B2C, Hardware B2C, זה בעצם הכללה הכי גדולה שיש, אתה נכנס לחדר, המשקיע מסתכל עליך, אומר לך, תקשיב, לא יודע מה תספר לי פה, מה תשלוף, אבל אמרת Hardware B2C, כאילו גם חומרה וגם לצרכן בקצה, ואנחנו ישראלים, לא יודעים לתת שירות, אין מצב, מה זה? אז כן, בסוף בדקנו, חיפשנו טוב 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 מי המשקיעים, מי האנשים, את מי זה מעניין, מה מדבר אליהם, עשינו עליהם עבודת מודיעין מטורפת, כל הרקע שלי בצבא בא לידי ביטוי פה במשקיעים, חקרנו, הפכנו, מצאנו את כל האנשים, היו גם חלק כמו שסיפרתי שבחרנו אותם בהתחלה, אז בחרנו אותם בהתחלה כי ידענו שאין מה לעשות בהמשך, הם יראו קצת תוצאות, כבר הרגישו לא בנוח להגיד, טוב, אני נכנס באיזשהו סכום. אז מצאנו את אותו ליד אינבסטור אחד שמוביל את הסיבוב, וכל השאר אחריו התיישרו והשקיעו. במקביל הגשנו גם בקשה לרשות לחדשנות, שלמעשה עושה מאץ', זאת אומרת כמה שהבאת אתה מקבל בהתאם,
והאסטרטגיה עבדה, זה בדיוק קרה, הבאנו את, את אותם השקעה ראשונית, הגשנו את המענק, קיבלנו את המענק, כל אלה שהיו מתנדנדים אמרנו, קיבלנו את המענק, חסר לנו קצת, הופ, הצטרפו לסירה, ועלינו על הגל והתחלנו לרוץ, במקביל כבר התקדמנו בעוד שלב אחד, לעשות קצת בדיקות ברמתנו, שוב דברים, עד השלב הזה, שאני חושב שזה היה בערך חצי שנה, כלום בלי שקל, בלי כסף, כלום, הכל, אמרנו בסוף נכתוב ספר, איך מקימים סטארט-אפ בלי כסף, ממש ברמה הזאת, והתקדמנו בעצם לשלב הבא. השלב הבא היה בפיתוח כבר אחרי כמה גלגולים, אחרי כמה פרוטוטייפים, רצנו, התחלנו, בעצם עשינו את המוצר האחרון, מוכן לייצור, שתדעו תמיד בעניין של ייצור ובמיוחד חומרה, כל התהליך לייצור זה הדבר הכי מסובך שיש, ייצור זה הכי קל, כאילו לוחצים פליי זה כבר מתחיל לרוץ, זה מכונות, הכל אוטומטי, זה רץ מהר מאוד, עד אז זה חתיכת אירוע שב-10% האחרונים, אתה רגע רגע עוד קצת, רגע עוד טיפה, אנשי פיתוח יכולים לפתח שנים, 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 עד שניצא למס פרודקשן, אמרנו, שמנו לעצמנו כל הזמן באותם מיילסטונים, אמרנו, מגיעים לפה, מה שיש, אם זה יוצאים, לא מעניין מה, ניצא, נשפר, ניצא, נשפר, עוד סיבוב, עוד סיבוב, בסדר, אז כמה לקוחות ראשונים לא היו הכי מבסוטים, אבל גם ידענו לעשות את זה בפלטפורמה טובה, ואני חייב לציין את זה, ומה שראיתם זה הסרטון של קיקסטארטר, יצאנו לשם שהיה לנו כבר משהו ביד, אנחנו חלילה לא מרמים את האנשים, אבל ראינו את קיקסטארטר כחלק ממהלך אסטרטגי, אמרנו זו קבוצת מיקוד, אמנם אמרלי אדפטרס, או יש לזה הרבה מאוד כיוונים שאנשים קוראים להם, אבל בסוף הם אינוביישן כאלה שמוכנים להשקיע, אבל מצד שני, הקהילה הזו היום סובלת מהרבה מאוד סטארט-אפים שטוענים שהם ידלברו מוצר ולא קורה, וגם במיוחד הם רגישים למחיר, המוצר שלנו נמכר מאוד גבוה בקיקסטארטר, הוא $229, זה מאוד גבוה למוצר בפרי-אורדר, אבל עדיין הצלחנו לעשות את זה, הצלחנו לטרגט את האנשים, ללכת בסושיאל מדיה, להבין מי הם האנשים האלה, להביא אותם ולתמוך בנו, ובאמת קיקסטארטר נתן לנו לא רק כסף ומימון להמשיך הלאה ולהתקדם, וצריך לדעת לעשות את זה נכון, כי יש הרבה מאוד שמגייסים מיליוני דולרים, בסוף יש לי חבר טוב, לא נקוב בשמו, גייס 1.7 מיליון, אבל שאלתי אותו, תגיד, בסוף כמה נשאר? אמר לי, תשמע, יש לי $50,000 מכל האירוע, כל השאר רוצנו על פרסום וזה, אז גם בזה צריך לדעת לעשות את זה נכון, אבל קיבלנו משם סגמנטציה של הקהל שלנו, שמשם באמת התחלנו לבנות חבילות ספציפיות, שם גילינו את האורה בייבי, שמתאים מתאים לנשים בהיריון, שאכפת להם מניובורן, ואיך הן מתקדמות, וכן הלאה וכן הלאה, ולאט לאט עברנו בעצמנו לעשות e-commerce, ממש את כל התהליך לבד, pre-order, לטרגט, הכל, מקצה לקצה, והוכחנו גם למשקיעים ש-B2C זה לא אירוע גדול, וגם יש הרבה מאוד תוכנות שמכנסות אליך את כל הפניות של האנשים, אתה מקבל את זה במכה אחת ויודע לפנות לאנשים מהר מאוד. מה אני רוצה להגיד שורה תחתונה ממה אני לקחתי מהתהליך הזה? אז אחד, באמת, הצוות זה הדבר הכי חשוב שיש. אם אתה לא תיקח אנשים טובים איתך, זה יהיה אחד האתגרים שאתה מעבר לפיתוח ולמכור ולגייס והכל, זה משהו שאתה לא רוצה להתעסק בו. אם יש לך אנשים שאיתך ומאמינים בך, ואצלנו היום אנחנו 10 אנשים בחברה, הם אנשים שמוכנים לעשות הכל, מאמינים בנו, ביזמים, מאמינים ברעיון, מוכנים באמת לעשות כל דבר שרק נסובב ונגיד, וזה מדהים, אני מודה להם, בזכותם אנחנו באמת איפה שאנחנו. הדבר השני הוא, סליחה, אבל זה read the fucking manual. יש כל כך הרבה מניואלים, כל כך ברורים, מרגולציה, ממה שאתם לא רוצים, הכל כתוב, כאילו תסתכל, תקרא, תחקור, טוב, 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 תבדוק, ואז תיגש לעשות. באמת, יש כל כך הרבה דברים כאלה, אני מאוד מאמין בזה. תהנה מכאב של אחרים, אנחנו נהננו מהמון כאבים, הלכנו למלא חברות הארדוור ישראליות ששיקו בקיקסטארטר ועשו דברים, למדנו מהם הכל, באמת, עד הרמה הכי קטנה, ישבנו איתו, לא, אנחנו פתוחים, הכל טוב, בוא תגיד לנו מה לא הלך טוב, עזוב, עזוב את הדברים טוב, מה לא הלך טוב, כל מה שהוא לא הלך לו, עשינו בדיוק הפוך, להישאר כל הזמן מפוקסים, כל הזמן אמרו לנו, עזבו את ה-B2C, בואו ל-B2B, עזבו את זה, בואו לכאן, עזבו לשם, בואו תעשו אחרת. נשארנו מפוקסים,
בחנו את זה, אבל כל הזמן, כל הזמן שינינו ובחנו את זה. והדבר האחרון זה הטלפון של הפסיכולוג שלי, אני מסכים עם מה שאמרת, מניה דיפרסיה, יזם, קם בבוקר, מדהים, אין, כיף, אחרי שעתיים מייל, בא לך לסגור את החברה, אחרי זה עוד פעם כיף, אחרי זה, אין, זה לא נגמר, הבית סובל קשה, אבל לא, זה המספר שלי, ובאמת מי שרוצה תמיכה נפשית, אני כבר זה לא, זה עוד עלה, זה... אבל זה בסדר, זה בסדר. כן, אנחנו נעשה איזשהו מחיר, קוד קופון, אז תודה רבה.